תרגילי גשר ווינסטון בזרם ישר ממבחני מעט. תרגיל קיץ 96, שאלה מספר 4. בתרשים המתואר התנגדות האמפרמטר זניחה ונתון שדרכו עובר זרם של שביעית אמפר מנקודה B לנקודה D. בסעיף א' מבקשים לחשב את מתח המקור U. בסעיף ב' מבקשים לבדוק את מאזן ההספקים במעגל, כלומר להראות שההספק הנצרך שווה להספק המסופק. בסעיף ג' מבקשים לציין שני שינויים אפשריים במעגל, כך שכל אחד מהם יגרום לאיפוס הזרם דרך מד הזרם. נפתור את סעיף א'. יש לחשב את מתח המקור U על פי הנתונים. נסמן את הזרמים בענפים ונרשום שתי משוואות זרמים, אחת לצומת B ואחת לצומת D. ניקח את צומת C כצומת ייחוס. בצומת B יש לנו שני זרמים שנכנסים, IAB ו-ICB, ויוצא מצומת B זרם של שביעית אמפר לכיוון D. בצומת D שני זרמים שנכנסים זה IAD ו-ICD, ונכנס גם הזרם דרך האמפרמטר שביעית אמפר. כלומר שלושת הזרמים סימנתי אותם כנכנסים לצומת. צומת C היא צומת ייחוס, ולכן המתח VC שווה ל-0 וולט. המתח בנקודה A יהיה שווה למתח של מקור המתח U, מכיוון שההדק השלילי של מקור המתח הוא בנקודה C וזה שווה ל-0. נרשום משוואה עבור צומת B. משוואת הזרמים תהיה שווה ל-IAB ועוד ICB שנכנסים לצומת, וזה צריך להיות שווה ל-I דרך האמפרמטר שהוא יוצא מהצומת. הזרם IAB יהיה שווה למתח בנקודה A, כלומר U, פחות המתח בנקודה B, כלומר VB, לחלק להתנגדות RAB 5 אום. הזרם ICB יהיה שווה למתח בנקודה C, פחות המתח בנקודה B, לחלק להתנגדות, כלומר זה יהיה שווה ל-VC 0 וולט, פחות VB שאנחנו מחפשים אותו, לחלק להתנגדות ביניהם RCB 5 אום. שני הזרמים האלה צריכים להיות שווים לזרם דרך אמפרמטר, כלומר שביעית אמפר. בצורה דומה עבור צומת D יש לנו שלושה זרמים שנכנסים לצומת, ICD ועוד IAD ועוד הזרם IA של האמפרמטר. לכן ICD ועוד IAD יהיה שווה למינוס הזרם דרך אמפרמטר IA. הזרם ICD יהיה הפרש פוטנציאלים בין נקודה C לנקודה D. הפוטנציאל בנקודה C הוא 0 וולט, נקודת ייחוס, פחות VD, לחלק להתנגדות שביניהם 5 אום. ועוד הזרם IAD יהיה שווה למתח U, שזה מתח בנקודה A, פחות המתח בנקודה D, VD, לחלק להתנגדות ביניהם 10 אום. שני הזרמים האלה צריכים להיות שווים למינוס זרם דרך אמפרמטר, כלומר מינוס שביעית אמפר. נתון לנו שהתנגדות מד הזרם זניחה, כלומר הפוטנציאל משני צדי המודד יהיו זהים, כלומר VB יהיה שווה ל-VD, ולכן נקרא לזה מתח V. לכן המשוואה עבור צומת B תהיה שווה ל-U מתח המקור פחות מתח בצומת V, לחלק להתנגדות 5 אום, פחות המתח בצומת V, לחלק ל-5 אום, וזה צריך להיות שווה
ל-1 חלקי 7 אמפר. המשוואה השנייה עבור צומת D תהיה שווה למינוס המתח בצומת V לחלק ל-5, ועוד הפרש המתחים U פחות המתח בצומת V לחלק ל-10 אום, ושניהם ביחד צריכים לתת לנו מינוס שביעית אמפר. נעשה מחנה משותף למשוואות. במשוואה הראשונה, מחנה משותף בצד שמאל של המשוואה יהיה 5, לכן זה יהיה שווה ל-U פחות V פחות V, סך הכל שווה ל-5 שביעיות. במשוואה השנייה, מחנה משותף יהיה שווה ל-10, לכן זה ייתן לנו מינוס 2 כפול V ועוד U פחות V ייתן לנו מינוס 10 חלקי 7 מצד ימין של המשוואה. ממשוואה הראשונה נקבל U פחות 2V שווה ל-5 שביעיות, והמשוואה השנייה תיתן לנו U פחות 3V שווה למינוס 10 שביעיות. נפתור את המשוואות במחשבון ונקבל שמתח המקור שווה ל-5 וולט והמתח בצומת V שווה ל-2.143 וולט. בסעיף ב' מבקשים לבדוק את מאזן ההספקים במעגל, כלומר להראות שההספק הנצרך שווה להספק המסופק. נחשב את הזרמים. הזרם IAB, כלומר הזרם שזורם מצומת A לצומת B, יהיה שווה למתח U בצומת A פחות המתח V בצומת B לחלק להתנגדות שביניהם RAB. U מצאנו 5 וולט פחות V מצאנו 2.143 וולט לחלק להתנגדות 5 אום. נקבל ש-IAB שווה ל-0.5714 אמפר. הזרם IAD, כלומר הזרם שזורם מצומת A לכיוון צומת D, יש שווה מתח U בצומת A פחות המתח V בצומת שלמד זרם D לחלק להתנגדות שביניהם RAD. המתח U הוא 5 וולט פחות המתח V בצומת D 2.143 וולט לחלק להתנגדות ביניהם RAD 10 אום. נקבל שהזרם מצומת A לכיוון צומת D יהיה שווה ל-0.2857 אמפר. הזרם ICB, כלומר מנקודה C לנקודה B, יהיה שווה למתח בנקודה C שזה 0 וולט פחות מתח בנקודה B שזה V לחלק לנגד שביניהם RCB. נקבל שהזרם יהיה מינוס 0.4286 אמפר, וזה אומר שהכיוון שלו יהיה להפוך לכיוון שקבענו בהתחלה. הזרם ICD, כלומר זרם שזורם מנקודה C לנקודה D, יהיה שווה למתח בנקודה C 0 וולט פחות המתח בנקודה D שזה V לחלק לנגד ביניהם RCD. נקבל שהזרם יהיה מינוס 0.4286, כלומר כיוונו יהיה הפוך לכיוון בסרטוט. הזרם I-Total מורכב משני זרמים, IAB ועוד IAD. זה יהיה שווה ל-0.5714 ועוד IAD 0.2857 אמפר. זה ייתן לנו סך הכל I-Total 0.8571 אמפר. נשרטט את שלד המעגל עם הזרמים בכיוונים הנכונים. הפכנו את הכיוון של ICB ואת הכיוון של ICD. נעשה עכשיו בדיקת מאזן הספקים. לחישוב הספקים בנגד נשתמש בנוסחה שההספק P שווה ל-I בריבוע כפול R. יש לנו 4 נגדים, כל אחד עם הזרם שלו בריבוע כפול התנגדות.
נציב את הזרמים בהתאם, בריבוע כפול ההתנגדות, נקבל סך הכל סיגמה פי אר 4.286 ואט. הזרם האיתוטה שחישבנו 0.8571 אמפר, ומתח המקור הוא 5 וולט, לכן ההספק של מקור המתח U כפול I total יהיה שווה ל-5 כפול 0.8571, נקבל הספק של 4.286 ואט, בדיוק כפי שקיבלנו בסך הכל הספקי נגדים. כלומר המאזן מתקיים, וזה אומר שסך הכל סיגמה פי אר יהיה שווה לסך הכל סיגמה פי יו. בסעיף ג' בשאלה מבקשים לציין שני שינויים אפשריים במעגל, כך שכל אחד מהם יגרום לאיפוס הזרם דרך מד הזרם. כדי שלא יזרום זרם במודד, צריך להתקיים התנאי של גשר מאוזן. כלומר, RAD לחלק ל-RCD צריך להיות שווה ל-RAB לחלק ל-RCB. לכן אפשרות הראשונה היא לשנות את הנגד RAD מ-10 אום לנגד של 5 אום, או אפשרות ב' לשנות את הנגד RAB מ-5 אום לנגד של 10 אום. אפשר לקרוש את הפתרונות של רוב השאלות ממבחני מעט בין השנים 96 עד 2020. פרטים אפשר לקבל בטלפון 050-69-333-10.